אפשר אפילו לומר שאם יש עבודת השם של של כל מעשר יהודה שם שמיים, אבל בלי עבודה של החסידות, שזה בכל דרכך דאהו, אז גם על השמי הזה של השם שמיים, כאילו שהאדם חושב שכל מה שאני עושה זה לשם שמיים, שבדרך כלל השם שמיים זה לאכול בשביל ללמוד, בשביל להתפלל, בשביל העתיד. אבל מה זה בכל דרך כלל עכשיו, ברגע הזה של ההורבה, לדעת את השם, להתחבר לשם. לא רק שאני אוכל בשביל ללמוד. האכילה בעצמה היא עבודת השם. וזה לדעת את השם בכל דרך כלל. אז גם אפשר לומר שאם יש חשיבה של לשמי, בלי עצם הדבקות להשם ברובה, אז גם הוא עתיד להישלח מהפני, השלח מהפני. על דרך אותו פסוק, הבית אשר הקדשתי לשמי, השלח מהפני. עצם הלשמי נשלח מהפני. יש זוגות של אותיות לפי הציור שלהם כתוב בקבלה. כמו שא' הולך ביחד עם צדיק, ב' עם ח', ג' עם י'. כל אות יש לו בן זוג לפי הציור. ולמרבית הפלא, היוד הכי קטן, הבן זוג זה הלמד הכי גדול. מה זה למד? למד זה מגדל הפורח באוויר, ידוע בצורות של האותיות. ששתי אותיות למד ויוד, זה נקרא הגדול שבאותיות, זה הקטן שבאותיות. אבל אם מדייקים ומתבוננים בדיוק בצורה שלהם, יש להם צורה מאוד דומה. כל כך דומה שכתוב בהלכה בשולחן ערוך, שאם כותבים י' קצת יותר מדי גדול, זה נדמה ללמד. ולכן צריך להביא תינוק שיודע ולא יודע לקרוא, כדי שיבחין אם זה י' או למד. כלומר שהכי קטן, אז זה ארמפין ממש, המיקרו הוא בדיוק משקף, בדיוק דומה למקרו. זה כלל גדול בכל התורה כולה, גם בכל העולם כולו, איך שהשם ברא את העולם. וזה הסוד של האות יוד לעומת האות למד. הפסוק הזה הוא הפסוק האחרון של פרק סמך א' בתהילים. פרק עין, עין מזל לישראל. אז זה תהילים סמך א', פסוק ת'. מה כתוב? כן אזמר שמך לעד, לשמי נדרי יום יום. פעם למדנו כמה פעמים יש בתנ"ך יום יום. שבע פעמים. כל השפין חביבים. ביניהם העיקר זה לגבי תורה. ואותי יום יום לדרושון. ואהיה שעשועים יום יום. לשקוד על דלתותיי יום יום. מתוך השבע פעמים יום יום, שלוש, זה בהקשר לדרישת השם, בית מדרש. לשעשועי תורה, שזה שעשועים יום יום. יש שעשועים, התורה מדברת שם. אחר כך לשקוד על דלתותיי יום יום. עוד פעם. ואותי יום יום ידרושון. ויש שעשועים יום יום. לשקוד על דלתותיי יום יום. רואים שיום יום זה קשור לשיעורים קבועים בתורה. לכן זה נושא מאוד חשוב לילדים. אפשר לומר ואותי ידרושון, יום יום ידרושון, זה שלומדים מדרש. ויש שעשועים יום יום שלומדים חסידות, שעשועי תורה. לשקוד על דלתותיי יום יום, זה כנראה דלת עמוד של הלכה. אז צריך לשקוד על דלתותיי יום יום, ללמוד הלכה. וצריך ואותי יום יום ידרושון, שזה ללמוד מדרש.
ועוד יותר, ויש שעשועים יום יום, שכל יום שיש שיעור בחסידות. היו דרך אגב הרבה צדיקים שהיה להם שיעור קבוע במדרש כל יום. הלכה כמובן זה כולל את כל החלק הנגלה של התורה, שזה לשקוד על דעתות, להיות שקדן בלימוד התורה, לשקוד על דעתותה יום יום. וצריך שעשועים יום יום, וצריך לדרוש. מה זה מדרש? שמתוך לימוד המדרש מכירים מי שאמר והיה העולם. כמו שהארטורבי כותב את דני קדישה בסגולה המופלאה של לימוד עין יעקב. בין השמשות, בין מנחה למעריב. שזה גם בבחינת ואותי יום יום ידרושון. בכל אופן יש פה עוד פסוק עכשיו. לשמי נדרי יום יום. מה זה נדרי? קודם כל נדרי, נדרי זה נדר כמובן, אבל מה זה יכול לומר לנו? ואם היום יום הוא שלוש פעמים, זה חזוק, בתלת הסמליה וחזוק, שלוש פעמים הוא הולך על לימוד תורה. אז יכול להיות שגם היום יום הזה גם כן הולך על לימוד תורה. מה זה נדרי? לשלמי אני משלם, מקיים את נדרי יום יום, לשלמי נדרי יום יום. קודם כל, נדרי זה קשור לחודש אדר, מי שנכנס, אדר מרבים שמחה. אז אם היינו לומדים את השער דר, שפעם למדנו את זה, לכן לא נחזור על זה הפעם. דר, של אדר, זה אחד מהשורשים של דר, זה נדר. סימן שחודש אדר זה חודש טוב לנדר. למה מרבים בשמחה, איך זה הולך ביחד עם נדר? נדר זה משהו רציני מאוד, איך נדרים, מסכת נדרים, זה הולך ביחד עם מי שנכנס אדם מרבים בשמחה. כנראה שיש משהו מאוד שמח בנדר. מה ששמח בנדר זה אם אתה זוכה גם לקיים את הנדר, זה שמח. זה מאוד שמח. בפורים צריך להיות כל כך שמח, עד לא ידע בן ארור המן ברוך מרדכי. מה זה ארור המן ברוך? זה לימוד הנגלה ולימוד החסידות. מה זה נדרה יום יום? זה ראשי תיבות יין, הפוך. זה יין של פורים. צריך לשתות כל כך הרבה יין עד שלא ידע בין ארור המן, זה נגלה. למה לימוד הנגלה זה ארור המן? בגלל שכל הנגלה זה מה אסור, זה בעיקר מה אסור לעשות. צריך לזהות את האמן, בכל דבר איפה האמן נמצא, בארור. סמודוכה, כתוב שעיקר הנגלה זה הסמודוכה של ארור המן. מה זה לימוד החסידות? לימוד החסידות זה הכל ברוך מרדכי. זה כמובן לימוד החסידות של מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. שזה מסירות נפש, זה מאוד מאוד שמח. החסידות הזאת שזה ברוך מרדכי. המרדכיה. המשה רבנו שבכל דרה ודרה, שזה הרמז של מרדכיה כידוע. שזה מרדכי בדורו כמשה בדורו. בכל אופן, צריך דווקא בחודש הזה, לא צריך לנדור בפה. מה זה היום? איך מקיימים את הפסוק הזה? כן, אז אמרה, לפני שבוע דיברנו על השער, זר, זין ריש, ואחד מהשלושים זה הזמרה. אז יש לנו כאן, כן, הזמרה שמך לעד, לשמי, שאיך הגענו לפסוק הזה, מהלי לשמי, נדרה איזה חודש אדר, יום יום. חושבים שבישיבות, אז כשמגיע חודש אדר, אז כבר שוכחים מהסתרים. סתרים זה גם כן דר יש שם בתוך הסדר. כבר נחלם. אדרב, דווקא בחודש אדר, זה הזמן להתחזק. כתוב יגדיל תורה ויעדיר. חודש אדר זה יגדיל תורה ויעדיר. צריך להתחזק בתורה וצריך דווקא בחודש אדר לקראת פורים, ואפילו בתוך פורים עצמו, בתוך השיא של עד לא ידע, לקבל על עצמך זה נקרא המייסו העיקר.
לקבל עצמך שיעורי תורה חדשים. גם ב... גם בלשקוד על דעתותיי יום יום, וגם אותי יום יום ידרושון, וגם ואי השעשועים עם כל הבחינות האלה של היום יום. הכל צריך להיות נשמי, נדרי, יום יום. איך אני יודע שזה הולך על שיעורי תורה, הפסוק הזה? נעשה חשבון, נוכיח את זה. כן, אז אמרה שמך לעד לשמי. עד כאן. תעשו חשבון, תראו שזה שווה שיעורי תורה. כן, אז אמרה שמך לעד לשמי, שיעורי תורה, נדרה יום יום, ראשי תיבות יין, כמו שאמרנו כבר.